מרחבה יא ג'מאעה, היום בשיעור נקודה חשובה להסבר. אני רואה המון תלמידים שעושים טעויות בשלילה. השימוש במיש ומוש לעומת השלילה על ידי מה. אז שימו לב, אני לוקח את הפועל פיהם, צורת פיעל בניין ראשון, הבין. אם אני רוצה לשלול בעבר ואני אומר אני לא הבנתי, אנא מה פהמתש. לא הבנתי בעבר. אבל אם אני לוקח את צורת הבינונים מאותו פועל ואני אומר פהם, המשמעות מבין עכשיו. אם אני רוצה לשלול את הבינוני, אני אשתמש אנא מיש פהם, אני לא מבין עכשיו. אז מה לשלילת פועל? מיש, שלילת שמות עצם, תארים, בינוני, כמו שאני אומר, אנא מי סאקן, אני לא מתגורר. אבל אנא מה סכנת, אני לא גרתי בעבר. תמשיכו לעקוב לעוד תכנים כאלה.